הרבה גשרים מעל המים, וכבר הספיקו להמציא את הצהריים, עוד לא ידעו הם על הגלובוס בצורה, לא באתי מהבית, מגול לא איך שבא לו, אף דבר אחד ידעו, ואת זה מיד קבעו, תמסור בעת תקווה, זה מה שקרה. נתתי לחיי, ירדתי על ברכיי, האמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלמתי. שהנושא בכל ויכוח ומה בקודם הביצה או התפוח, אחד אומר שנגמרים לו השמיים, שיש מספיק אוויר למדינה או שניים, אולי בכל זאת נסתדר